כיצד נפתח יום הכיפורים? מהי התפילה הראשונה שאומרים? יש משהו שהוא עוד לפני כל נדרי, לפני גם על דעת המקום, להתפלל עם העבריינים, לפני הכל. אנחנו פותחים את ארון הקודש ואומרים פסוק: אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. למה אומרים את הפסוק הזה? יש הרבה סיבות. אחת הסיבות, סופי התיבות של הפסוק הזה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, זה עקיבא, רבי עקיבא. רבי עקיבא זה קוד. רבי עקיבא זה אומר מי שמסר את נפשו על קידוש השם. רבי עקיבא נסרק במסריקות של ברזל על ידי הרומאים בתקופת מרד בר כוכבא, ואיתו כל היהודים שמסרו את נפשם על קידוש השם. פוגרומים, 6 מיליונים בשואה, בכל מלחמות ישראל. כל הנשמות האלה, כל הנשמות של היהודים שמסרו נפשם על קידוש השם, אנחנו באים אל ריבונו של עולם ומבקשים שהם יפתחו לנו את השער בתפילת יום הכיפורים. אני נמצא כאן ברחוב הרימון, מאחוריי השבעה של רוני גניזת שנהרג אתמול בעזה. כאן, בבניין למעלה, במעלה הרחוב, זה משפחת ירוחין של אופיר ירוחין שנהרג בקרב במוצב ארז קצת אחרי שמחת תורה. רחוב הרימון מלא בזכויותיהם של ישראל כרימון, ואנחנו באים אל ריבונו של עולם בערב יום הכיפורים. כמה נשמות קדושות מיום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה הצטרפו למטען הגדול הזה שאנחנו נושאים על הגב שלנו, של יהודים שמסרו נפשם על קידוש השם. אנחנו באים אל הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים ואומרים: ריבונו של עולם, תן כבוד השם לעמך, תהילה ליראיך, תקווה טובה לדורשך, שמחה לארצך, ששון לעירך, במהרה בימינו.